שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו, תוכנית האימות, אנחנו נמצאים כאן בגן הפעמון בירושלים עם שלושה סוגיות ממש בוערות. סוגיה ראשונה שלנו, אנחנו נדבר על הנושא של ישראל הראשונה והשנייה, מושג שחלק מהאזרחים בישראל נוהגים להשתמש בו וחלק ממש לא מסכימים איתו. סוגיה שנייה שנעסוק בה זה כניסת תיירים מארצות הברית, מדינה שיש בה הרבה מאוד חולי קורונה, ולכינוח נעסוק ב... פתיחת משחקי כדורגל לכניסת קהל, סוגיה מאוד ספורטיבית ועם המון המון יצרים. אבל אנחנו כאמור עם הסוגיה הראשונה, ישראל הראשונה וישראל השנייה, אנחנו שומעים את המושג הזה יותר ויותר. ישנם אזרחים בישראל שכאמור חושבים שמדובר בתיאור מדויק של המציאות, וישנם אנשים שחושבים שמדובר על מושג שנועד לשסות ולפלג. נמצאים איתנו שני אורחים שרוצים ולהוטים לדבר ולנסות לשכנע אתכם מי מהם צודק. אנחנו מזמינים אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה שלנו בערוץ 20, להצביע ולהשפיע מי מבין המועמדים שיכנע אתכם יותר. אז בואו נכיר את המועמדים שלנו. שלום לך ניסים. שלום רב. בוא תספר טיפה לצופים בבית, מאיפה אתה מגיע אלינו. ניסים סלמה, אני ירושלמי, גר פה, ממש קרוב. הייתי בסדרה דוקומנטרית בכאן 11 שפומלה הצרפוקאים. עכשיו יסדתי עם עוד רפאל וולף וזיו מאור קבוצת מתפקדים בליכוד שמתעסקת עם העריצות של השופטים ולנסות להחזיר את הדמוקרטיה לישראל, וכמובן זה קשור לנושא שלנו. הבנתי אותך, אז מיד אנחנו ניתן לך לומר את דברי הפתיחה שלך ולנסות לשכנע את הצופים בבית. סמי, מה שלומך? בסדר גמור. בוא גם אתה תספר טיפה על הצופים בבית, מאיפה אתה מגיע אלינו. בסדר, שמי סמי ססון, אני מגיע מתל אביב. חזרתי לארץ בפעם השלישית כבר, לפני 8 שנים בערך. מאיפה? מארצות הברית, שם הייתי הרבה שנים. וזהו, השאלה הזאת, הסוגיה הזאת מאוד מעניינת אותי, יש לי דעות ברורות שתכף נשמע אותן, ואני שמח להיות פה. נהדר, אז אני מחכה לשמוע מה יש לך לומר על הנושא הזה, ומה אתם בבית חושבים על ישראל הראשונה וישראל השנייה. לדעתכם זה מושג נכון להשתמש בו, או שאולי זה משהו שבאמת נועד לשסות ולפלג? כנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, תכתבו לנו בתגובות, אנחנו רוצים לראות מה אתם חושבים. ובואו נתחיל, כל אחד מכם יוכל לומר דברי פתיחה אל הצופים בבית. אוקיי, אז נתחיל איתך באמת, סמי, 90 שניות ראשונות לצופים בבית, בבקשה. בסדר גמור, אולי ניקח את המקרה, את הסיפור האישי שלנו, של המשפחה שלי, רק להעביר את הסוגיה, ואולי מישהו יכול להסביר לי אם אנחנו שייכים לישראל הראשונה או השנייה. שני הוריי נולדו בפס, מרוקו. אמא שלי עלתה לארץ ב-48 לפני קום המדינה, התגייסה ישר לקטמון פה בירושלים, התגייסה לחיל התקשורת. אבא שלי עלה בתור בן אדם יחיד ב-57, בגיל 16, ישר לקיבוץ חניתה. זמן לא רב אחרי זה התגייס לחיל ההנדסה, עזר להקים את חיל האוויר הבסיסי בסיני, בסנטה קטרינה, שהחזרנו אחרי זה ב-79. אז אני קצת מתבלבל, לא יודע בדיוק איפה אנחנו עומדים, הוא משייך לישראל הראשונה, לישראל השנייה. אני למשל צבר, נולדתי פה, נאלצתי לעבור לארצות הברית עם הוריי בגיל 12, חייתי שם 27 שנה, יותר ממחצית חיי. עכשיו אני פה, חזרתי לפני מספר שנים, לא זז מפה מילימטר. לא יודע מה זה אומר לגביי, ראשונה או שנייה. הילדים שלי, הגדולה, הבכורה נולדה בארצות הברית, הקטנה נולדה פה בארץ, בישראל, שניהם שירתו ביחידות קוויות בצה"ל. הגדולה הייתה מדריכת כושר קווי בגבעתי, הקטנה הייתה מדריכת טירונים וסמל ראשון. עכשיו, אני שואל אתכם, הגדולה שנולדה בארצות הברית שייכת לישראל הראשונה, השנייה, הקטנה נולדה בארץ, לאן היא שייכת? זה פחות או יותר ההתחלה והעמדה. הבנתי אותך סמי, אז אנחנו מיד נשוב אליך כדי לשמוע ממך עוד. ניסים, אותו הדבר בדיוק, 90 שניות ראשונות לפנות לצופים בבית ולהסביר מה עמדתך. טוב, תמיד מצחיק אותי שמדברים על השירות הצבאי כתעודת הכשר. גם אני הייתי סרן בנחל, אז אני חושב שאין פה עניינים כחייל בודד. העניין הוא פשוט, יש פה, כשמדברים על ישראל הראשונה לשנייה, בוא נעזוב רגע את המילים, אפשר לקרוא לזה אינדי דנדינו. העובדה פה שיש במדינת ישראל, יש פה אנשים שבעלי מאפיינים סוציולוגיים דומים, שהאשכנזיות, הדתיות שלהם היא רק אחד מהמאפיינים וגם לא מחייב. זאת אומרת, יש גם ספרדים ביניהם, לא מכיר מה זה מזרחים, ספרדים ביניהם. ולאותם אנשים יש בעצם פריבילגיות. לא רק שפריבילגיות, צריך להבין, מדינת ישראל היא לא דמוקרטיה. אני יודע שאני איזה, מדינת ישראל היא לא דמוקרטיה. מדינת ישראל יש חונטה שמנהלת אותנו ושופטים עליונים. יש להם קומיסרים, יועצים משפטיים, יש להם פקידים שעושים את מה שהם רוצים. והחונטה הזאת והשלטון הלא דמוקרטי הזה מבוסס בעצם על הצולה,
על אנשים של ישראל הישנה והטובה, מלח הארץ, כל מילים האלו. ואנשים האלו בעלי פריבילגיות. הם תומכים בשלטון, השלטון הבגצי, לא משנה איך קוראים לזה, והם מקבלים גיבוי ממנו ויש להם פריבילגיות. וככה אנחנו רואים עכשיו בהפגנות בכיכר פריז, שאותם מפגינים יש להם פריבילגיות שלא היו. ולא היו ולא נבראו מעולם, שפתאום מרשים להם לעשות דברים שלא ירשו למפגנים לפניהם ולא ירשו למפגנים אחריהם, וזה רק דוגמה אחת. וזה העניין, כשאנחנו מדברים פה על ישראל הראשונה והשנייה, אנחנו מדברים פה בעצם שיש פה אנשים בעלי פריבילגיות ושאר אנשים שבמיוחד מזרחים או ספרדים, אבל לא רק, שהם אנשים רגילים ולא נותנים להם לנהל את המדינה ולא נותנים להם לנצח בדמוקרטיה. תודה רבה לך, ניסים. מה אתם בבית אומרים על הנושא הזה? יש דבר כזה ישראל הראשונה וישראל השנייה? תכתבו לנו בתגובות, אנחנו רוצים לראות מה אתם חושבים על הנושא הזה, ואולי יצא לכם להתעכל במושג הזה ואתם רוצים לומר עליו משהו. ניסים, אני רוצה להמשיך איתך. התחלת לדבר על ישראל הראשונה והשנייה, אמרת שלדעתך המושג הזה אכן באמת קיים, ואני רוצה לשאול, אמרת פחות או יותר את המאפיינים הכלליים, אבל אמרת באמת שזה משהו מבלבל, לפעמים זה קשור לנושא של ספרדים ואשכנזים, לפעמים זה לא קשור. יש איזה מאפיינים קצת סוציולוגיים, כלכליים, אולי תנסה לשטוח בפנינו בצורה קצת יותר מפורטת, מה הם אותם סממנים של ישראל הראשונה לעומת ישראל השנייה, כדי שנוכל קצת יותר להבין. קודם כל, בוודאי, כאילו, כשאנחנו משתמשים בישראל הראשונה, ישראל השנייה, זה מושגים שהומצאו בבית הספר לסוציולוגיה, אני לאו דווקא מתחבר איתם. אני אוהב לקרוא לזה ישראל המלוכה, כי הם חושבים שהם מלח הארץ, למול ישראל המתוקה. אבל בכל מקרה, אנחנו, יש כמה מאפיינים סוציולוגיים שחוזרים על עצמם. קודם כל, שמאל. שמאל ברמה הפוליטית. אנשים שהם שמאלנים ורואים את זה בכל ההפגנות האלו, דגלים אדומים, דגל הרצח, הדגל האדום של המשטרים הכי רצחנים בכל ההיסטוריה האנושית, כיבוש, עניינים כאלו. דבר שני, המון אשכנזים, לא רק, אבל המון אשכנזים או ספרדים שאיך שנקרא השתכנזו, למרות שאני לא אוהב את המילה הזאת, אבל נהיו ישראלים, אתה יודע, מגיעים לארץ בשנות ה-50, אבל אם הבן דוד נשלח לרמלה או נשלח לדימונה ואסור לו לצאת מדימונה אז, כי יש כאילו אסור לו מוסדית לצאת מדימונה, אז להם היה מזל להגיע לבית הספר הטובים, להגיע לירושלים, להגיע לתל אביב וכן הלאה. אז גם, יש גם דתיים ביניהם, אבל גם מאפיינים שלישי, שהוא המאפיין החילוני האדוק. אז יש גם ביניהם דתיים, כמו שיש ביניהם ספרדים, אבל בגדול, זה יש מאפיין של חילוניות אדוקה, אני הייתי אומר חילוניות חרדית. זאת אומרת, הם חרדים לחילוניות שלהם, וכל הזמן מדברים על כפייה דתית, וכל דבר, כל דבר שהוא מסורתי, כל דבר שהוא קצת יהודי, אז זה כפייה דתית ובעייתים. בעצם, פעם היו אומרים, זה ההבדל בין הישראלים ליהודים, אוקיי? אז אפשר גם ללכת לכיוון הזה. בכל מקרה, יש לנו פה באמת חבר'ה איך שהם מקבלים פריבילגיות. זאת אומרת, כשאני שולח קורות חיים, וואלה, לא מקבלים הרבה תשובות. אני שם את השם של אשתי היקרה, שזה שם אשכנזי, ווואלה, מקבל יותר תשובות. זה רק דוגמה אחת, זה רק אילוסטרציה, אבל כן, זה המאפיין בגדול. האם זה סטטיסטיקה. זה סטטיסטיקה. הבנתי אותך, ניסים, אני רוצה גם לתת טיפה לסמי להגיב על הדברים הללו. בבקשה, סמי. נהדר. אז סמי, באמת, אחרי שאתה שומע את כל התיאור הממש המפורט שאומר כאן ניסים, מה אתה חושב על הנושא הזה? בכל זאת, אנחנו מדברים על מאפיינים שבאמת אולי אפשר להגדיר איזושהי קבוצה, כמו שהוא מתאר, אשכנזים, חילונים, עם נטייה לכיוון השמאל הפוליטי. מה דעתך על זה? תראה, מה שאני חושב, בעיקרון מה שהוא אמר, שאנחנו לא דמוקרטיה פה, ואני קשה לי להאמין, וזה מאוד, כאילו אנחנו במדינה שיש בה בחירות חופשיות. אני מבין את הסוגיה שהוא מדבר עליה, שכן יש הבדלים בין הקבוצות השונות בארץ, בין אם זה אשכנזים או ספרדים וכולי, זה ברור לנו, לכולם זה ברור. אבל עצם המושג הזה והביטוי הזה של ישראל ראשונה וישראל שנייה, לדעתי זה רק מפלג, זה מסית, זה ואפילו יותר מזה, זה מעליב אפילו. יש שליש מהאוכלוסייה שבכלל לא יודעים מה אתה רוצה מהם, לא מבינים מה אתה מתכוון להגיד בביטוי הזה. עוד שליש נאחזים באמירות של נבחרי הציבור, איכשהו שמדברים על הסוגיה הזאת, ומשתמשים במושגים שלהם להסיד ולפלג ולהעליב אנשים. זאת אומרת, אתה אומר שבעיניך זה מושג שנעשה בו שימוש פוליטי ונועד לפלג בין אוכלוסיות, פחות או יותר. הבנתי, אז אתה יודע מה, אני רוצה להשאיר אתכם עכשיו לבד, לתת לכם טיפה את הכמה דקות שלכם לדבר ונסות ללבן את העניינים ביניכם. אתם בבית, כמובן שאנחנו לא שוכחים מכם, יכנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, הצביעו והשפיעו מי מבין המועמדים כאן משכנע אתכם יותר, ומה דעתכם לגבי הסוגיה הזו של ישראל הראשונה וישראל השנייה. רבותיי, הבמה שלכם, בבקשה. העניין הוא פשוט.
לתאר חוסר צדק, ולתאר אפליה קיימת, ולתאר פריבילגיות שיש אנשים מסוימים, זה לא לפייק, זה לתאר את העניינים. עכשיו, הייתי אומר זה לפלג אם הייתי בשיח זהויות. אם הייתי אומר שהצורה שבה נולדת, אם נולדת ספרדי או אשכנזי, זה מה שקובע. זה לא מה שאני אומר, דבר ראשון. דבר שני, הייתי מפלג אם הייתי אומר, בגלל שאני ספרדי ויש אפליה, אז אני צריך להיות מעל ולקבל פריבילגיות יתרה. זה גם מה שאני לא אומר. זה דווקא מה שהבית משפט אומר על ערבים, לדוגמה שהם צריכים לקבל הגנה מסוימת, זאת אומרת זכויות יתר, רק בגלל שהם מיעוט. העניין הוא פשוט, אנחנו פה מתארים מציאות שאנחנו רוצים לשנות אותה. כרגע מדינת ישראל לא דמוקרטיה, כי המילה האחרונה לא אצל אנשים שנבחרי ציבור, ואנחנו רואים את זה כשהעם רוצה כן לבחור בנבחרי ציבור, אז יש הפגנות של אותו סקציה של הפריבילגים במדינה, ויש באמת אלימות לגלית מטורפת ותפירת תיקים מפה ועד ההודעה החדשה, רק על מנת לאפשר לפריבילגים לשמור את הפריבילגים שלהם ואפילו להחזיר את הגלגל לאחור. אני מבין אותך, אני שומע את מה שאתה אומר, אבל אני פשוט לא מסכים עם האמירה הזאת שאנחנו לא דמוקרטיה. אנחנו הדמוקרטיה היחידה בשכונה המאוד מסובכת הזאת שנקראת המזרח התיכון. עזוב את העובדה שאין לנו חוקה ויש פה שליט שכבר 15 שנה היחיד פה במדינה. שים את זה בצד. אבל אנחנו עדיין מדינה שיש פה בחירות חופשיות. אנחנו דמוקרטיה לכל דבר ועניין לעומת השכנים שלנו. ואני לא מסכים איתך, אני מבין שיש פה כל מיני קבוצות ואנשים מוגדרים בצורה כזאת או אחרת, אבל אני לא מבין למה צריך להשתמש במשפט כזה שבעצם מעליב אנשים. יש אוכלוסייה שלמה שבכלל לא יודעת על מה אתה מדבר, וזה מעליב אותם, וזה מפלג בהחלט. אני לא מבין את הצורך הזה להשתמש במושג כזה. זה מושג שאפילו לא שייך, זה לא צריך להיות בדיון הציבורי, וזה לא צריך להיות בלקסיקון הישראלי בכלל. אם תקשיב לבן גוריון, תקשיב לבגין, תקשיב לרבין, תקשיב לפרס, ואם נלך לצד השני, אם זה לינקין או JFK או מרטין לותר קינג או קלינטון או אובמה או דלי למה, כל האנשים האלה שנלחמו ונלחמים ועשו המון ועדיין עושים למען השוויון, למען הדמוקרטיה, זה דברים שהם אנשים יותר חכמים ממני לפחות, והם עשו ועושים. ופה לבוא ולהפליג ולנסות לפלג את העם עם משפט וביטוי כזה, לדעתי אין שום מקום לדבר כזה. תראה, א', להגיד שאני טועה זה לא טיעון, בסדר, אני יכול גם להגיד שאתה טועה. ב', הביטוי עצמו הוא לא חשוב, זה לא משנה איך אתה קורא לזה. הביטוי הזה, אם אתה רוצה, אני אקרא לזה אובליקס ואסטריקס, אני אקרא לזה דינדינו, זה לא משנה. לא, בצורה של דבר, העובדה היא שאתה כן קורא לזה. בצורה של דבר, כמעט תם לנו הזמן, אני רוצה באמת לתת לכל אחד מכם שאלה לסיום ולאחר מכן. זה מהר. לסכם את הדברים, מה לעשות, זה תמיד קורה, כל האנשים שבאים ומתארחים אצלנו רואים שזה עובר נורא מהר. קודם כל, תמיד, בכל מושג, ברגע שאתה מציג מושג לציבור, יהיה שימוש דמגוגי. זה בסדר, זה חלק מהעניין. דבר שני, הכי גרוע זה שפה בישראל, שיש שימוש ציני במונח דמוקרטיה. שאנחנו לוקחים, מה שהפוך מדמוקרטיה, על זה שאנשים שהם לא נבחרים יחליטו בשביל הכל, ואומרים שזה דמוקרטיה. אנשים מפגינים נגד הדמוקרטיה עם שלטים ענקיים, אנחנו בעד הדמוקרטיה. זה שימוש הרבה יותר גדול. ומי עושה את זה? דווקא אותם אנשים פריבילגיים של ישראל הראשונה, או לא משנה איך קוראים להם, ולא אכפת לי איך נקרא להם, שמשתמשים בשימוש הכי ציני בעולם, במונח הכי פשוט בעולם של ריבונות העם, נגד העם, נגד הבחירות, נגד מה שהעם בוחר, נגד כל דבר שהוא חיזב כדי להביא את השלטון בידי אנשים לא נבחרים. ניסים, הדברים שלך באמת נוקבים, מיד אני אתן לך גם לסכם את דבריך. סמי, ממש בקצרה, אתה שומע מה ניסים אומר, אולי אנחנו צריכים להכיר בזה שיש פה אוכלוסיות שבאמת קופחו במשך הרבה מאוד שנים וצריך להתייחס להם בהתאם. אני, תשמע, אני יודע שיש פה אוכלוסיות כאלה, אני לא חי באיזשהו בועה, אבל מה שאני מנסה להגיד פה זה שכל בן אדם בעל תעודה כחולה אמור לקבל את הזכויות של הדמוקרטיה, מה שמגיע לו. יחס שוויוני, לא משנה מאיזה צבע הוא מגיע, מאיזה עדה, מאיזה אוריינטציה מינית יש לו, מאיזה מצב כלכלי הוא נמצא, וכולי וכולי. הבנתי. ועם האמירות האלה אני רוצה לתת לך גם לסכם את דבריך ולהמשיך ב-30 שניות אחרונות אל הצופים בבית. בבקשה. אוקיי, אז מה שאני בעצם אומר, שכמו שציינתי קודם,
המושג הזה, הביטוי הזה, משנה. אנשים משתמשים במושג הזה, ואם זה לא משנה באיזה ביטוי הם משתמשים, אז שלא ישתמשו בביטוי כזה. זה פשוט מפלג ומסיד ומעליף את האנשים, לדעתי. הבנתי אותך, סמי. תודה רבה לך שהתארחת אצלנו. ניסים, אותו הדבר. 30 שניות אחרונות בהחלט לסכם את דבריך מול הצופים. בבקשה. סמי דיבר על שוויון, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. שוויון. אנחנו לא רוצים שיהיה לאנשים מסוימים פריבילגיים רק בגלל השכבה הסוציולוגית שהם נמצאים בה, ורק בגלל שהם אותה שכבה סוציולוגית שנתמכת ונותנת גיבוי ומקבלת גיבוי מהשלטון האמיתי בישראל, שזה בעצם הבתי משפט, היועמ"שים וכן הלאה, שהחליפו עם הזמן בצורה עריצה את השלטון של הנבחרים ובעצם נלחמים נגדו. ואנחנו רוצים סך הכל שוויון, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. אתם תכניסים, תודה רבה לך ותודה לך סמי שהייתם איתנו. זהו חברים, אנחנו סיימנו את האימות הראשון שלנו להיום כאן בגן הפעמון בירושלים. אנחנו מזמינים אתכם להמשיך להגיב ולכתוב לנו מה דעתכם בנוגע לסוגיה הזו של ישראל הראשונה והשנייה. אנחנו תמיד רוצים לראות מה אתם חושבים. אנחנו רוצים להפסקה קצרצרה ומיד אחריה נשוב אליכם עם האימות השני שלנו להיום, כניסת תיירים ואזרחים מארצות הברית לארץ. יישארו עמנו. חזרתם אלינו, תוכנית האימות, אנחנו עם האימות השני שלנו כאן בגן הפעמון בירושלים, והאימות השני שלנו יעסוק בסוגיה באמת שנויה במחלוקת, האם לאפשר כניסה של תיירים ובעיקר תיירים ותושבים של ארצות הברית כאן לארץ. כאמור, ארצות הברית מדינה שסופגת מכה מאוד מאוד חזקה ממגפת הקורונה בזמן האחרון, כ-5 מיליון חולים. ונשנת השאלה, למרות שמדובר באמת על ידידתנו הגדולה ביותר, כמו שכל הזמן אומרים, האם לאפשר לאזרחים שלה להיכנס לארץ ולהעמיד את תושבי מדינת ישראל בסכנה של הדבקה? נמצאים איתנו שני מרוענים חדשים שינסו לשכנע אתכם ממהם צודק, ואנחנו מזמינים אתכם כמובן כבר להיכנס לאתר ולאפליקציה ולהתחיל להיערך להצבעה. בואו נכיר אז את המתמודדים. ניסאי, מה שלומך? מה שלומך? בסדר גמור. בוא תספר טיפה מי אתה ומאיפה אתה מגיע, למי שלא מכיר, לצופים. אז שמי ניסאי, אני גר בהר אדר, סטודנט באוניברסיטה העברית. נהדר, אתה גם אזרח אמריקאי, אם אני לא טועה. אני גם אזרח אמריקאי, נכון. הבנתי, אז יש לך איזשהו קשר פחות או יותר לסוגיה? חזרתי מארצות גם לפני חודש, הייתי שם וחזרתי. הבנתי, זאת אומרת שאם הם סגרו עכשיו את השערים, זה גם פוגע בך ברמה מסוימת. פוגע בהרבה עוד אנשים. הבנתי אותך, נהדר, אז מיד נשוב אליך. מה נשמע יובל? שלום שי, מה שלומך? בסדר גמור, בואי תספרי טיפה על עצמך, הצופים בבית. אז אני יובל שובל, לומד באוניברסיטה העברית, מזרח תיכון במדע המדינה, גרה כאן בירושלים. נהדר, יופי, אז אנחנו שמחים שגם את הגעת הנה, ואנחנו רוצים לדעת גם מה אתם בבית חושבים על הסוגיה הזאת. תכתבו לנו כבר עכשיו בתגובות, האם לדעתכם צריך לאפשר לאזרחים אמריקאים להיכנס כאן לארץ, ובכלל, האם צריך לאפשר לתיירים מכל העולם להגיע ולהיכנס לכאן למדינת ישראל. אנחנו נתן לכל אחד מכם לומר את דברי הפתיחה שלו, נהיה ג'נטלמנים, יובל, נתחיל איתך. 90 שניות ראשונות להביע את עמדתך לצופים בבית, בבקשה. טוב, אז בעצם מגפת הקורונה כאן איתנו. יש לנו מספיק חולים, מה שנקרא פה בארץ, סגירת הגבולות הוכיחה את עצמה בעבר. ראינו שכאשר לא נכנסים עוד אנשים מחוץ לארץ, בעצם קצב ההדבקה הוא יורד, לא מכניסים חולים נוספים כל הזמן. אם אנחנו מסתכלים על ארצות הברית בפרט, אנחנו רואים שיש שם משהו כמו 5 מיליון חולי קורונה, מיליוני אנשים שמתו מהמחלה. בעצם זה לבוא ולהכניס לכאן פצצה מתקתקת. הבעיה עם ארצות הברית זה לא רק בעיה עם ארצות הברית עצמה, יש לנו בעיה עם כל מדינה. כל מדינה יש לה איזשהו נועל משלה איך שהיא מנהלת את הקורונה, ויכול להיות שיש מדינה שמתנהלת בצורה מסוימת ואין בה הרבה חולי קורונה, לעומת מדינה אחרת שיש בה המון חולי קורונה, ואנחנו כמדינה קשה לנו לנהל בעצם את הכניסה והיציאה של כל מדינה מאיפה הוא מגיע, וקשה לשלוט על זה. יתר על כן, אם אנחנו מסתכלים בעצם על המפה של חולי הקורונה בתוך ארצות הברית, אנחנו רואים שהרבה בעצם התיירות של ארצות הברית בישראל זה רוב היהודים האמריקאים. אנחנו מסתכלים על שיקגו, ניו יורק, שם בעצם הקהילות יהודיות הנורא גדולות, ואנחנו רואים ששם בעצם הריכוזים הגדולים של חולי הקורונה והמטיבי קורונה. אז בעצם אנחנו מביאים אותם אלינו, ואנחנו מביאים את הקורונה שוב אלינו חזרה הביתה, ומצבה של ישראל גם ככה לא מזהיר בתקופה האחרונה. אז בעצם אם אנחנו פותחים את הגבולות, אנחנו לא יכולים לפתוח את הגבולות למדינות אדומות שסכנו אותנו, התושבים שחיים כאן כרגע. בעצם אנחנו רוצים להחזיר את הכלכלה לסדרה, אנחנו רוצים איכשהו למגר את המחלה כמה שאפשר, כמה שיותר להקטין את התופעה. נכון שהיא כנראה לא תיעלם בקרוב, אבל אין לנו כל אינטרס להכניס חולים חדשים אלינו הביתה. יובל, מי אתה מתחיל עם איזושהי שאלה או שתיים? ניסה אותו הדבר, 90 שניות ראשונות לצופים בבית, להביע את עמדתך, בבקשה. אז ראשית, אני קודם כל גם רוצה להתייחס לעניין הכלכלי במדינה שלנו. אנחנו כרגע נמצאים במגפה. ענף התיירות, הם חטפו את המכה הכי קשה, ואנחנו יותר מאוחר, עוד כמה חודשים, אנחנו כן נראה שיהיה חיסון, ואנחנו כן נהיה כבר אחרי זה, ואנחנו צריכים שיהיה פה
אנחנו לא רוצים שכל משק התיירות, שכל הענף הזה פשוט יקרוס עכשיו, ואז זה יהיה מכה מאוד מאוד גדולה למדינה שלנו כלכלית. אנשים, זה מאות משפחות, אם לא אלפי משפחות שמתפרנסים מזה אפילו יותר, אם זה מלונות, אם זה חנויות שמיועדות רק לתיירים, מסעדות, אנחנו לא רוצים שהם יקרסו לגמרי, ואחרי זה מה יהיה? אף אחד לא יבוא, לא יהיה מה להציע אפילו לתיירים. אנחנו צריכים שתיירים כן יגיעו לפה, אמנם לא בכמויות, לא עכשיו 4.5 מיליון תיירים בשנה כמו שהיה לנו, אבל אנחנו כן צריכים שאנשים יתחילו להגיע ולהתחיל להחיות את הענף הזה קצת יותר, בפרט בארצות הברית. ארצות הברית זה מקום שמגיעים המון תיירים, גם יהודים שמגיעים פה לחגים ולבקר משפחות, ואלף ואחת סיבות, אנחנו לא יכולים לא לאפשר בכלל לתיירים להגיע. אני חושב שאנחנו יכולים לעשות את זה בצורה יותר חכמה, לא עכשיו באמת לבוא לאפשר שוק וכל אחד יכול לבוא ולהיכנס לארץ, אנחנו יכולים לעשות את זה במסגרת בדיקות מסוימות שיבדקו שמה, ותוך כמה ימים כבר יש להם תוצאות, ורק אז הם יוכלו באמת להגיע לארץ. אני חושב שבארצות הברית כרגע המצב הוא אחרי המכה הכי קשה שלהם, הם חטפו מכה מאוד קשה, אין מה לומר, אבל כרגע הם טיפה אחרי זה והם התייצבו, וכן, אני חושב שאנחנו צריכים לאפשר את זה. קראתי אותך ניסי, תודה. אתה יודע מה, אני רוצה להמשיך איתך ממש שאלה שתמשיך את הדברים שאתה אומר. שמעת מה יובל אומרת, ובאופן כללי זו גם שאלה מתבקשת. אתה לא חושש מהדבקה, אפילו הדבקה המונית שיכולה להיווצר מכניסה של אנשים מחול, בפרט באמת מדינה כמו ארצות הברית, אתה יודע, 5 מיליון נדבקים יש שם, זה ממש, זה לא מעט, ואתה לא חושש מהנושא הזה, בכל זאת כלכלה אל מול החיים עצמם? אז זהו, יש את הסוגיה הזו, אנשים באמת מפחדים ויש מה לפחד, אסור לנו שעכשיו יבואו לפה הרבה אנשים שהם חולים, אני חושב שאנחנו יכולים לעשות את זה בצורה יותר נכונה ויותר פשוט לבוא ולבצע בדיקות לפני שמגיעים. יש כל כך הרבה פתרונות שכבר הציעו בעבר וגם עכשיו באמת עובדים על זה, שאנשים שיבדקו אותם בשדה תעופה, יהיה להם תוצאות בארץ. אפילו אם הם יהיו פה יום, יומיים בבידוד עד שקבלו את התוצאות, אני חושב שזה כן דבר נכון לעשות. יש המון אנשים שאין להם קורונה והם יכולים להגיע, ולומר את האמת, בתקופה האחרונה אני קצת יותר חושש להיות בארץ מאשר בארצות הברית, כי באמת אנחנו הגענו לרמה מאוד מאוד קשה כרגע בארץ. אני חושב שאם יש את אותם אחוזי תחלואה בארצות הברית, במדינות מסוימות, אנחנו כן יכולים לאפשר להם להגיע, כי זה בעצם יהיה כמו שנפגוש כל אחד פה בארץ. אין פה משהו שונה ואנחנו רק נוכל להרוויח מזה. הבנתי אותך, תודה. יובל, את שומעת מה ניסי אומר כאן, אולי בכל זאת באמת כדאי לאפשר לתיירים להיכנס, גם זה משפר את הכלכלה וגם כמו שהוא אומר, אפשר לעשות כל מיני פתרונות נקודתיים, זאת אומרת שכל תייר שייכנס לארץ יעבור בדיקות מסוימות וככה אנחנו נוכל להבטח את עצמנו ולדעת שאנחנו לא מכניסים לפה חולי קורונה. כשאנחנו מדברים על ארצות הברית, אנחנו צריכים לשים לב שלא מדובר על מדינות אירופה. בתוך ארצות הברית אין ביטוח בריאות להרבה אנשים, הרבה אנשים אפילו לא יודעים שהם חולי קורונה או כן יודעים ולא הולכים להיבדק. בעצם כנראה שהתופעה היא הרבה יותר גדולה למה שאנחנו חושבים, כי בניגוד לישראל ולאירופה, להרבה אנשים שם בכלל אין נגישות לשירותי הבריאות. אז אנחנו לא בטוחים אפילו מה מימדי התופעה, וככל הנראה גם הרבה יותר גדולה מזה. אז הסכנה היא הרבה יותר גדולה כנראה למה שאנחנו חושבים, זה דבר ראשון. דבר שני, לגבי הבדיקות שניסי פה הציע, אנחנו יודעים שרק 30% מהבדיקות, ש-30% מהבדיקות האלה הן לא בטוחות, אז כבר אנחנו, יש פה אחוזים מאוד מאוד גבוהים של סיכון כשאנחנו מכניסים בכל זאת אנשים, גם אם עברו את בדיקת הקורונה. ועוד הפעם, גם אם עשו בדיקה, זה לאו דווקא אומר שהם לא חולי קורונה, גם מהסיבה שהבדיקה הזאת היא לא כל כך ודאית, וגם מהסיבה שהם יכולים להיות נשאים שעדיין הנגיף עוד לא התפרץ אצלם בתוך הגוף. אז אנחנו עדיין שוב עומדים במצב שאנחנו מסכנים פה את תושבי ישראל. אגב, כרגע אין בדיקות לתושבים שצריכים לעשות בדיקות, אז אני אתן בדיקות לאנשים שמגיעים מחול ותיירים. כרגע יש פה תושבים שממתינים לקבל בדיקה, ואין להם אותה. הבנתי אותך, אז באמת דברים מאוד מאוד נוקבים, וניסי, אני רוצה שתענה למה שהיא אומרת. היא אומרת לך בעצם, אין מספיק בדיקות לתושבי ישראל, אז מה אתה מדבר בכלל לתיירים? אבל שנייה לפני שאתה עונה לה, אני רוצה להשאיר אתכם לבד, את לכם את הזמן שלכם, כמו שאנחנו תמיד עושים, ואני רוצה להזמין אתכם בבית, כמובן, למי שעדיין לא נכנס לאתר ולאפליקציה, ייכנסו כבר עכשיו, הצביעו, השפיעו, וגם תכתבו לנו בתגובות, מה לדעתכם צריך לעשות? האם צריך להכניס תיירים מארצות הברית ובכלל, או לדעתכם צריך לסגור כרגע את השמיים ולא לאפשר להם להיכנס? אנחנו רוצים לדעת מה דעתכם. אז חברים, הבמה שלכם, בבקשה. אז באמת אני אתייחס למה שאמרת לגבי גם הבדיקות וגם כל שאר הדברים. ראשית, בארצות הברית ניתן לעשות בדיקות, שם זה הכל יותר בכיוון של אם משלמים אז זה אפשרי. בדרך כלל מי שמגיע לארץ זה האוכלוסיות היותר עשירות, שיש להם כסף, שכן יש להם ביטוחי בריאות והם כן מבצעים בדיקות. עכשיו, פה בארץ אנחנו לא ניקח מאף אחד בדיקה אוקיי, אבל מה נכנס אדם שיצא שלילי, אבל הוא בעצם חיובי. אני מכירה אנשים כאלו שהיו שליליים, אני מכירה חבר כזה, היה שלילי,
ולאחר כמה ימים פתאום התפרץ אצלו הנגיף, תוך כדי שהוא בבידוד. לומר את האמת, אני יותר מפחד כאן ובארץ. אז אני בעצם יכולה להכניס לכאן חולה שהוא חולה קורונה. אני מפחד כאן בארץ. המדינה הגיעה להחלטה שניתן להוציא חולה קורונה בלי בדיקה, רק אם אין להם תסמינים, מותר להוציא אותם. זה לא רק המדינה, זה כל העולם. זה כל העולם, כי הם הגיעו למסקנה שלמי שאין כרגע תסמינים, לא, למי שאין תסמינים. למי שעובר פרק זמן מהופעת התסמינים. הם אמרו שמי שאין תסמינים לא יכול להדביק. ככה ארגון הבריאות העולמי. לא, פרק זמן מסוים. דיברו על פרק זמן מסוים בכל מקרה. נכון, אבל אחרי זה, אני מסכים איתך, אבל הארגון הבריאות העולמי ככה קבע שמי שאין לו תסמינים אחרי שיש לו קורונה, או אפילו לפני, הוא לא יכול להדביק, או גם הרבה הרבה יותר קשה להדביק. ככה שזה נותן לנו גם אינדיקציה הרבה יותר רחבה. גם עכשיו, אם אנחנו נבצע בדיקות לאנשים בשדה תעופה בארצות הברית, הם יהיו מחויבים תחת הוויזה שהם יוציאו, לבצע בדיקה לפני הכניסה. אנחנו גם, יהיה ניתן לראות שאין להם תסמינים, יהיה אפשר לבדוק חום שהם מגיעים, יהיה אפשר לשלוט בהם. גם אני חושב שהמון המון תיירים שמגיעים לארץ. לא לכל חולי הקורונה יש חום. ברור שלא, ולמי שאין תסמינים יותר מדי, אז יהיה לו יותר קשה להדביק אם בכלל. אני לא לוקחת את הסיכון הזה גם על אזרחי המדינה שלי, עם כל הכבוד לכלכלה. יש מדינות אחרות, מדינות ירוקות, מדינות למשל כמו באירופה למשל, שאנחנו יודעים שהיקף התופעה שם הוא הולך ונחלש. נשמח לקבל אותם את התיירות שלהם. גם היקף התופעה בארצות הברית הולכת ונחלשת. נשמח גם לקבל תיירות בארצות הברית. הם חברים שלנו יקרים, הרבה הרבה יהודים יקרים גם שחיים בארצות הברית, ואנחנו כל שנה מגיעים. אני חושב שאין קשר לחברות גם. ומחיים את הכלכלה שלנו, כן, כל שנה מחדש, הם מחיים את הכלכלה שלנו בזה שהם מגיעים לכאן. אבל כרגע אנחנו נמצאים במצב שהוא מצב חירום לא רק לאומי, אלא בינלאומי, ועובדה שלא רק מדינת ישראל חוששת לפתוח את הגבולות שלה לתיירים בארצות הברית. נכון, אני מסכים איתך, הרבה מדינות באמת חוששות לזה. אנחנו צריכים באמת להחיות את הכלכלה שלנו ואת הענף הזה ספציפי שמאוד נפגע, אנחנו צריכים להתחיל לעבוד על זה. אני רואה שבתי המלון עמוסים עד אפס מקום עד אחרי ראש השנה בינתיים. לא, זה באילת לתיירים ישראלים, שם לא מגיעים מהתיירים החוצניקים יותר מדי. לא רק באילת, בכל הארץ. המחירים בצימרים מרגיעים שחקים. אני ראיתי שזהו, רק מתיירות ישראלית. נכון, כמובן שתיירות בינלאומית היא נורא חשובה לנו. יש ממש בתיירות הבינלאומית מקומות מאוד ספציפיים. בירושלים ובהרבה הרבה מקומות יש את המקומות שהתיירים החוצניקים מגיעים והם רק הולכים למקומות האלה, המון המון חנויות ומסעדות שמסתמכים רק עליהם. על חשבון הבריאות שלנו? עכשיו, אני לא חושב שזה על חשבון הבריאות שלנו, אני חושב שבדרך כלל שתיירים גם מגיעים. קודם כל, בואו נתחיל בזה שיש המון המון אמריקאים ואנשים בכללי שהם מגיעים, ישראלים שמגיעים מארצות הברית, והם הרבה יותר מסוכנים כי הם באמת באים לבקר את המשפחות שלהם, והם יותר באים להתערבב. אני חושב שתיירים אמריקאים שהם באים לטייל ולראות את הארץ הנפלאה שלנו, מגיעים באמת בעיקר למקומות מאוד ספציפיים עם האוטובוסים שלהם, למקומות שלהם. אני לא יכולה לאכוף את זה, ואני יודעת איפה תייר הולך שהוא מגיע. אני חושב שאם אנחנו עושים איזושהי מין תו סגול כזה גם לתיירות, אני חושב שזה יכול לעבוד בצורה מעולה. איך אתה יכול לדעת לאן התייר הזה הולך ולאן נכון, בא? נכון, אני חושב שאם אנחנו עכשיו מכניסים אזרח אמריקאי שעבר בדיקה, ואנחנו הרבה יותר מקפידים על מה שנעשה איתו, גם עם הוויזה שלו שהוא מוציא, הוא צריך לעבור בדיקות, אני חושב שיש סיכוי הרבה יותר נמוך. אני לא ראיתי שארצות הברית במהרת להכניס את הישראלים לתוכה גם. אל תשכח. הם כרגע מסכימים לכל תייר ישראלי להיכנס לארצות הברית. לא כל תייר ישראלי נכנס לארצות הברית. כל תייר ישראלי נכנס לארצות הברית. לא כל תייר ישראלי, גם תיירים ישראלים עם ויזה, נדרשים באישורים. מי שיש לו ויזה, הוא יכול להיכנס. ולא מאשרים לכל תייר ישראלי, אלא כן יש לו... בארצות הברית בשדה אפילו לא בודקים את החום של הבן אדם. אז אני יודעת מידע אחר, אני מכירה מקרוב אנשים שלא אושרו להיכנס לארצות הברית. אני עכשיו הייתי שם. חברים, כמעט תם זמננו, אני יודע, זה תמיד נראה יותר קצר כשאתם אלו שמשתתפים. בכל זאת, אני רוצה להפנות לכל אחד מכם שאלה אחרונה, ומיד אחר אני אתן לכם לסכם, ואתם בבית, כבר הצבעתם, כבר השפעתם, אנחנו רוצים לדעת מה אתם חושבים, תמשיכו להגיב, יש לכם עד עכשיו תגובות נהדרות. אני אתחיל איתך, יובל, אני רוצה לשאול אותך בכל זאת, כניסה של תיירים או תושבי ארצות הברית לארץ ובכלל תיירים, היא סוגיה שיכולה להיות יותר מורכבת אם אנחנו מכניסים את האוכלוסייה היהודית. מה דעתך לגבי אותם בני העם היהודי שנמצאים בארצות הברית? זאת אומרת, היחס אליהם צריך להיות שונה, אותם צריך לאפשר להם להיכנס בכל זאת מדינת היהודים, ואנחנו אמורים לשמש להם כמקלט. אגב, אנחנו ראינו תופעה של הרבה חבר'ה שבאו ועשו עלייה, ואנחנו מברכים על כך בתקופת הקורונה, כי הם הבינו שישראל היא באמת מקום בסך הכל מאוד בטוח, על אף העלייה בתחלואה האחרונה. נכון שהיהודים הם אחינו, נכון שזה המדינה שלהם גם בדיוק כפי שהיא שלנו, ואנחנו נורא נשמח שהם יעשו עלייה ויגיעו אלינו, אבל כרגע אנחנו נמצאים במצב שהוא נורא נורא בעייתי, וכרגע יש את תושבי ישראל שגם אנחנו לא מצליחים להתמודד עם גודל התופעה, ולכן אנחנו צריכים קודם כל גם לחשוב על עצמנו, ולהסתכל על מדינות כמו ארצות הברית, שהיא מדינה נורא אדומה, ואפילו כמו שהסברתי קודם, לפי מה שאני בדקתי ממש לפני התוכנית, מסתכלים על מקומות מרכזים של יהודים, כמו שיקגו, כמו ניו יורק, ואנחנו רואים שאחוזי תחלואה שם נורא נורא גבוהים. זאת אומרת, גם על האוכלוסייה היהודית מבחינתך כרגע. כל הכבוד לאוכלוסייה היהודית, אנחנו לא נסכן את יושבי ארצנו
בתמורה לתיירים, שהם נורא נורא חשובים לליבי ויקרים, אנחנו, שוב, המון המון משפחות מתפרנסות מזה, אבל אנחנו נמצאים כרגע במצב שהוא... הבנתי. אבל יובל, מיד אני אתן לך לסכם את דברייך. ניסאי, צריך לשכנע אותך יובל, בכל זאת אולי אנחנו צריכים לפחות להמתין עם זה קצת, עד שנאפשר את הכניסה של התיירים? אני מאוד מסכים עם יובל שיש כאן איזושהי בעתיות מסוימת, אבל בסופו של דבר, אני הרבה יותר אפחד לפגוש ישראלים ברחוב, מאשר תיירים שאני יודע שהם עברו איזושהי בדיקות, ובעצם שהם אין להם תסמינים ועברו את הבדיקות האלה, כמובן עם התהליך הוויזה שלהם, אני לא אפחד לדבר איתם, אני אפחד לדבר פה עם ישראלים ברחוב, כי אצלם הסיכוי לקורונה הרבה יותר קל. הבנתי, ועם האמירה הזו אני רוצה לתת לך להמשיך 30 שניות אחרונות לצופים בבית, לנסות לשכנע אותם בפעם האחרונה, בבקשה. אז כמו שכבר טענתי פה, אני באמת מאמין שאנחנו צריכים להתחיל ולקדם את הענף הזה, את הענף של התיירות, וצריכים כן לאפשר גם לאמריקאים להיכנס לארץ, ושהם יהיו במסגרת שלהם, כמובן שזה יהיה תחת בדיקות מסוימות, וזה יהיה תחת פיקוח, ואנחנו נעשה את זה ונטו בשביל הכלכלה שלנו והענף הזה שאנחנו חייבים להחיות אותו. מה יקרה? אז עכשיו כל הענף הזה הולך למות, ואחרי זה שאנחנו נהיה אחרי הקורונה ואחרי החיסונים, אז מה יהיה לנו? אנחנו צריכים שהענף הזה יהיה חזק ויציב. תודה רבה לך, ניסאי. יובל, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות לנסות לשכנע את הצופים בבית. בבקשה. ענף התיירות באמת ספג פגיעה מאוד מאוד קשה. הרבה הרבה עסקים, משפחות נפגעו מתוצאה מכך שבעצם אין תיירים שמגיעים למדינה שלנו. בסופו של דבר אנחנו רואים שלא רק בישראל, אלא בכל העולם, הנושא הזה של סגירת השמיים הוכיח את עצמו. וכאשר מדברים בעצם על מתווה של החזרת התיירים, אנחנו מסתכלים שכל העולם מסתכל על מדינות ירוקות ומדינות אדומות בעצם. כל עוד ארצות הברית היא שייכת למדינות האדומות והנורא נורא בעייתיות האלה, עם כל הצער שבדבר, זה נורא נורא מסוכן להכניס תיירים שמגיעים לנו מארצות הברית. צריך לבחון כל מדינה לפי הירוקה או האדומה. תודה רבה לך יובל, תם זמנך, תודה גם לך ניסאי. אנחנו ממשיכים אל הסוגיה הבאה שלנו, סוגיה ספורטיבית, האם לאפשר כניסת קהל למשחקי כדורגל. יובל, אני חושב שאת תישאר איתנו גם לסוגיה הבאה. כן. נהדר, אז חברים, אנחנו יוצאים להפסקה קצרצרה, ומיד אחריה כאמור, העימות האחרון שלנו, יישארו עמנו. חזרתם אלינו תוכנית האימות, אנחנו עם האימות השלישי והאחרון שלנו להיום, ועכשיו אנחנו עם סוגיה ספורטיבית לגבי משחקי כדורגל וקבלת קהל. כולנו יודעים שאנחנו נמצאים לצערנו הרב עדיין בתקופת הקורונה. כל כך הרבה דברים כבר נאמרו על התקופה הזו, ויש אנשים שלדעתי לוקחים את הדבר הכי הכי קשה מהתקופה הזו במשחקי הכדורגל. כמו שאנחנו יודעים, עדיין משחקי הכדורגל לא נפתחו לקהל, ושחקני הכדורגל הישראלי שלנו משחקים, אגב, כמו בעוד מקומות אחרים בעולם, ללא קהל. הזמנו פה שני אוהדי כדורגל רציניים שיבואו ויספרו טיפה מה דעתם לגבי הנושא הזה, האם צריך לאפשר או לא צריך לאפשר באמת, כמו שהמצב כיום, כניסה של קהל למגרשי כדורגל. אנחנו כמובן מזמינים אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה, להתחיל, להצביע, להשפיע וגם לכתוב לנו בתגובות מה אתם חושבים. בואו נכיר אבל את המתמודדים. ערן, מה שלומך? טוב מאוד. בואו תספר לנו טיפה מאיפה אתה מגיע אלינו. קודם כל אוהד בית"ר ירושלים, בואו נשים את זה על השולחן מההתחלה. זה הכי חשוב. אוהב כדורגל, אוהב את המדינה. אני מגיע מנווה אילן, אני עורך דין במקצוע שלי. נהדר, מצוין. יופי, אז תכף נשמע מה דעתך לגבי הסוגיה הזו. ושלום אחי יובל, את מוכרת לי. שלום, כן, נפגשנו פעם. הצטרפת אלינו עוד הפעם. יש לנו סוגיה שנייה איתך, אז בואי בכל זאת למי שעדיין לא, מי שיצטרף אולי עכשיו, תספרי טיפה על עצמך. אז אני יובל שובל, גרה בירושלים, סטודנטית למזרח תיכון, אוהדת שרופה של מכבי תל אביב. זהו. אז יש לנו פה מכבי נגד ביתר. טוב, בסדר גמור, בואו... נראה טיפה מה דעתכם בנוגע לסוגיה הזו. לכל אחד מכם יהיו עכשיו 90 שניות להציג את עמדתו לצופים בבית. אנחנו נהיה ג'נטלמנים וניתן לך יובל להתחיל. 90 שניות ראשונות. מה דעתך לגבי סוגיית קהל במשחקי כדורגל? אז קודם כל אני חושבת שנכון, נגיף הקורונה כאן איתנו, הוא כאן כדי להישאר, וצריך לחשוב איך אנחנו הולכים לחיות איתו בזמן הקרוב. כאשר מדברים על התו הסגול, מדברים על החזרה של התיאטרון, מדברים על החזרה של הופעות חיות, מדברים על סטנדאפ, אבל שכחו אותנו, אתה יודע, כדורגל. בסוף כדורגל משחקים באוויר הפתוח, יש אלפי מקומות, עשרות אלפי מקומות בתוך האצטדיונים, אפשר לחלק את האוהדים לקפסולות, לחלק את המנויים, לעשות ביניהם הגרלות, כך שכל מנוי יוכל להגיע בפעם אחרת. מה ההבדל בין זה שאני הולכת לשבת עם חברים בפאב או במסעדה או אצלי בבית, לראות את המשחק, ואחרת לשבת איתם בתוך האצטדיון, בקפסולה הקבועה שלנו, שנצהיר עליה מראש, כמובן שנצהיר גם הצהרת בריאות, ונשב כאשר במרחק של 2 מטרים איתנו תהיה הקפסולה הבאה.
ובעצם, נכון, זה דורש קצת אופרציה, אבל זה התפקיד של התאחדות הספורט, התאחדות הכדורגל, משרד התרבות, כשם שהוא חושב איך להחזיר את עולם התרבות כולו, כדורגל הוא חלק מהתרבות. חוץ מזה, שמה שכאן חשוב, יש לנו מעל כמעט מיליון מבטלים. אנחנו מחזירים את עובדי הסדרנים, מחזירים בעצם את הדוכנים של המרצ'נדייז בחוץ, מחזירים את הנקניקיה ולחמניה, ארטיק, ארטיב 3-10. אנחנו מחזירים פה בעצם המון המון אנשים למעגל העבודה, שזה לא פחות חשוב, אנשים פה בעצם איבדו את העבודה שלהם, הרבה זמן לא יצאו מהבית, כדורגל גם חשוב למורל. אני חושבת שבאמת צריך להחזיר את האוהדים למגרשים, כמובן בצורה מבוקרת, בצורה נכונה, בצורה של קפסולות. בדרך כלל הולכים לכדורגל עם המשפחות שלנו, אני הולכת תמיד עם האחים שלי. זהו. תודה רבה לך יובל, מיד אנחנו נשוב אלייך. ערן, אותו הדבר בדיוק, 90 שניות ראשונות להציג את עמדתך לצופים בבית, בבקשה. אמרה יובל נכון שמדובר בישראל היום על מיליון מובטלים. מיליון מובטלים בגלל נגיף הקורונה. ומעבר למיליון מובטלים, יש לנו גם 600 איש שמתו. יש לנו 600 נפטרים כתוצאה מהנגיף. יש לנו מאות אנשים שהם במצב קשה, בתי חולים, מונשמים ואחרים, מבודדים, עשרות אלפים. אנחנו במגפה, אנחנו לא ביום-יום. ובמגפה צריך לדעת להבדיל בין דברים שהם חשובים וכדורגל באמת, שזה החיים, לבין החיים עצמם. פה אנחנו בשעת חירום, אנחנו צריכים לעשות כל מאמץ כדי למנוע את ההתפשטות של הנגיף, גם אם זה אומר לפגוע במה שכולנו כל כך אוהבים וכל כך מחכים וכל כך מייחלים לו, שזה הכדורגל. הכדורגל יכול להימשך, הקהל יכול לחכות לעונה הבאה אחרי שנגיע לחיסון, אחרי שנתגבר על הנגיף. החיים יותר חשובים מכל דבר אחר. אנחנו יודעים שבעבר נגיף הקורונה התפרץ בספרד ועשרות אלפי אנשים נהרגו כתוצאה מהדבקה שקרתה במשחק כדורגל בין אטלנטה לבין ולנסיה ב-19 לפברואר. השנה הזאת היא בסנסירו, כתוצאה מזה עשרות אלפי אנשים נדבקו והחיים והכלכלה והכל הלכו למקום מאוד מאוד גרוע. אז אם אפשר לראות כדורגל דרך הטלוויזיה, השחקנים יוכלו לשחק והקהל יצטרך לחכות, זה מה שצריך לעשות כדי להילחם בנגיף, כי החיים עצמם הם הכי חשובים. תודה רבה לך ערן, מה אתם בבית חושבים? אתם רוצים כבר להגיע וללכת למשחקי הכדורגל או שלדעתכם צריך טיפה לחכות עם זה? תגיבו לנו, תכתבו לנו, אנחנו רוצים לדעת מה אתם חושבים לגבי הסוגיה הזו. בואו נתחיל עם מעט שאלות ומיד אחרי זה נשאיר אתכם טיפה לבד. ערן, אני רוצה ממש להמשיך איתך אחרי הפתיחה שלך. אולי בכל זאת יובל צודקת, למה לא לעשות איזשהו, אתה יודע, מודל באמצע, לא בדיוק לפתוח אולי את כל מגרשי כדורגל ממש לקהל מלא, אבל לעשות את זה בצורה של קפסולות, לעשות מרווחים, אתה יודע, מגרשי כדורגל הם מקומות עצומים, אפשר לעשות אתה יודע, מרחבים בין הכיסאות וכולי וכולי. הרי פתחו ככה למשל את הרכבת, למה אצטדיוני הכדורגל הם שונים? קודם כל, הרכבת נפתחה כדי שאנשים יוכלו להגיע לעבודה ולהתפרנס ולהביא אוכל לילדים שלהם, וזה הכי חשוב, מעבר לבריאות עצמה. ודבר שני, איזה מין משחק כדורגל זה שיש לך אוהד פה ואוהד שמה, איזה קהל, איזה עידוד יכול לצאת מהדבר הזה. ומעל הכל, כמי שהלך ללא מעט משחק כדורגל בחיים שלו, וכל מי שמכיר, יודע שהצפיפות לא רק בתוך האצטדיון עצמו, אלא גם בכניסה, גם מחוצה לו, גם בבידוק הביטחוני, בישראל לפחות, זה עסק שהוא מאוד מאוד צפוף, מאוד מאוד מסוכן מבחינת קורונה, ולכן עם כל הצער שבדבר, אפשר לראות כדורגל גם בטלוויזיה, ולא חייבים לקחת את הסיכון הזה על עצמנו בשלב הזה. הבנתי אותך ערן, תודה. יובל, אז את שומעת מה אומר כאן ערן. קודם כל הוא אומר, יש את התחביבים שלנו, יש דברים שאנחנו מאוד אוהבים כמו כדורגל, אבל יש גם את החיים עצמם. ודבר שני הוא אומר, גם הנושא הזה של הקפסולות, זה לא בדיוק יצליח להוריד את מקדם ההדבקה אולי, יש אזורים של בידוקים ביטחוניים וכולי, זה עדיין יגרום לסכנת הדבקה גדולה. איך את עונה על הטיעונים האלה? אני אומרת שקודם כל לסגור זה הכי פשוט והכי קל. עקב העובדה שהקורונה כנראה תישאר איתנו הרבה זמן, אנחנו באמת צריכים לחשוב איך אנחנו לאט לאט חוזרים לשגרת הקורונה, ולחשוב ביחד מה זה בעצם שגרת הקורונה. משחקי הכדורגל הם חלק מאוד, מרכיב מאוד מאוד מרכזי בתרבות, וכשאנחנו עובדים על תו סגול לתרבות, אנחנו צריכים גם לכלול אותם, משחקי הכדורגל. אני מדברת על זה כמו שאני הצעתי וכמו שאני הסברתי, בעצם לשמור על קפסולות כשנכנסים וכשיוצאים. לא צריך להסתכל מראש על אוהדי הכדורגל כאנשים ברברים וחוליגנים שלא יודעים להישמע להוראות. אנחנו כולנו אנשים בוגרים שמגיעים לאצטדיונים, כולנו מפחדים גם על חיינו בסופו של דבר כשאנחנו הולכים היום ברחוב. כשאני הולכת לים או שאני הולכת למסעדה, אני גם נתקלת בהתקהלויות של אנשים, ובכל זאת אנחנו למדנו להסתדר ולמדנו כן לתמרן בתוך ההתקהלויות האלו, וזה בעצם הדרך היחידה שלנו לאט לאט לחזור לשגרה.
נכון שזה לא פשוט, אבל זה הזמן לשבת ולחשוב ביחד איך אנחנו מוצאים פתרונות. סדרנים, השוטרים, משטרת ישראל תצטרך לתגבר כוחות, הסדרנים בתוך האצטדיונים. וזה חלק מזה של להחזיר הרבה הרבה אנשים שישבו בבית לתוך מעגל העבודה בחזרה. הבנתי אותך, יובל, יש איזו שאלה או איזה טיעון שהיית רוצה להפנות אל ערן כאן? משהו שהיית רוצה אולי לומר לו? אני אומרת, אנחנו עדיין לא יודעים מתי הנגיף הזה יעלה מחיינו. בעצם אז, אתה אומר, אז בוא נשב כרגע ונחכה שהוא יעלה מחיינו, לא נחזיר את חיינו לסדרם. עולם התרבות לא יחזור לסדרו כנראה בזמן הקרוב. מדגש הוא כמה זמן עוד זה ייקח? אנחנו לא יודעים. אז אולי הגיע הזמן לחשוב על פתרונות גם, לא להגיד, כמו שלמשל יש לנו פתרונות, נכון שתחבורה ציבורית זה הרבה יותר הכרחי מתרבות, ותרבות כמובן שהיא בעדיפות פחות חשובה מתחבורה ציבורית שמסייעת לנו להגיע לעבודה ולהרוויח את הלחם שלנו. אבל באיזשהו מקום צריך להבין שיש לנו איזושהי שגרה, שגרת חיים שצריך להתרגל אליה. כן, אז ערן, אני רוצה ממש שתגיב לדברים שאמרה עכשיו יובל, אבל אני לפני כן אשאיר אתכם טיפה לבד, ואתם בבית, כמובן שלכם יש תמיד את התפקיד הכי חשוב, אנחנו רוצים שתצביעו, תשפיעו וגם תכתבו לנו בתגובות, מה דעתכם לגבי משחקי כדורגל, לגבי הקהל שם. אז רבותיי, יש לכם עכשיו מספר דקות להתעמת ביניכם, בבקשה. אוקיי. אני רוצה שתחשבי, יובל. אני יודע שאת אוהבת כדורגל, אני יודע שאת אוהבת המדינה, אני יודע שאת אוהבת המשפחה שלך. תחשבי על סבא שלך, על אבא שלך, על אמא שלך וסבתא שלך, על החיים שלהם. האם אנחנו רוצים באמת לסכן את החיים שלהם? האם שווה לנו שבן אדם אחד, חס וחלילה, לא יהיה איתנו עוד, בגלל שהוא נדבק, בגלל שאנחנו נורא רצינו ללכת לכדורגל? האם זה שווה את זה? האם באמת אנחנו לא נצליח להתאפק, לא נצליח לראות את הכדורגל דרך המסך עוד חודש, עוד חודשיים, כמה זמן שזה לא ייקח עד שימצאו את החיסון, והחיסון הזה הרי יימצא בסוף? אני אומרת שברור שחיי המשפחה שלי וחיי כל העם ישראל הזה יקרים לליבי, וחיי כל האנשים בעולם הם אנשים בפני עצמם. אבל אני אומרת שעוד הפעם, אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו עושים את זה בצורה מנוהלת ומבוקרת. כמובן שלא לחזור ולמלא את האצטדיון ב-35,000 איש, אלא שוב לשמור על הקפסולות. הרי מה ההבדל בסופו של דבר אם אני הולכת ויושבת עם חברים בים, או אם אני הולכת ויושבת עם החברים בתוך האצטדיון? בסופו של דבר אנחנו מגיעים לאותו מצב, לאותו סיטואציה של התקהלות, ואת זה מותר לעשות, ואת זה אסור לעשות. אני למשל מכירה חבר'ה שאתמול ישבו לראות את המשחקים ביחד בבית, 20 חבר'ה אפילו. אם היו הולכים למגרש, מה היה ההבדל אם הם יושבים בקבוצה שלהם, ובקבוצה רחוקה אחרת הייתה יושבת קבוצה אחרת של חברים? היית פעם במשחק כדורגל, אני בטוח. הייתי, כן. עכשיו, כשנגיד הגעת לאורווה בפתח תקווה, וראית משחק, נגיד, של מכבי המקומית, ולא הגיעו כל כך הרבה צופים, האם זה לא פגם בחוויה שלך הספורטיבית? נכון שזה פוגם בחוויה הספורטיבית, אבל גם לשבת ולראות קהל עצוב, כמו ששמים לנו את הרעש הזה מסביב, כאילו יש אוהדים, זה גם עצוב לשבת לראות ככה מהבית, וזה גם פוגם בחוויה, וחלק מהחוויה זה לשבת ולראות כדורגל. בסוף האצטדיון הוא פתוח, הוא באוויר הפתוח, יש הרבה מרחב, לא מדובר על למלא אצטדיון של 35,000 ו-30,000 אנשים. צריך לנהל את זה בצורה מסודרת, להכניס כמה אלפים, לחלק את היציעים בצורה מסודרת, וחלק מהמנויים והאוהדים יאלצו לוותר על חלק מהמשחקים, לעשות איזושהי צורה של הגרלות, משהו מסודר. ואפשר גם לסמוך על עדי הכדורגל. אנחנו אנשים מבוגרים, בסופו של דבר נכון, שאנחנו ידועים לא בצורה המנומסת והתרבותית שלנו, שאנחנו אוהבים להתלהם, וזה חלק ממשחק כדורגל, להתלהם ולהתחבק ולהתנשק ולצרוח. זה חלק מזה, אין ספק, אבל כולנו אנשים בוגרים, כולנו דואגים למשפחות שלנו. ובגלל זה זה גם אחריות אישית שלנו כקהל, שמגיע לאצטדיון, זה גם להישמר כל אחד על השני ועל החבר שלו. וגם זה תפקיד של המאבטחים והשוטרים שיגיעו לאירוע, לשמור שזה לא יקרה. השאלה אם הסיכון הזה שווה את זה. תראי, ישראל היא לא לבד בעולם. בכל מקום בעולם, ראינו עכשיו את המשחקים של ליגת האלופות בסוף השבוע האחרון. גם בליגת האלופות, המפעל באמת המפואר ביותר שיש בכדורגל העולמי. גם שם אנחנו רואים את היציעים ריקים. אנחנו מבינים שזה מגפה, היא הרבה מעבר למקום שלנו פה בישראל. זה משהו שקורה בכל העולם. צריך לעשות מה שצריך בשביל להתגונן. אם בכל העולם, חוץ מבלרוס, יודעים לבוא ולהפריד את הקהל ברגע הזה כדי לאפשר את המשחק עצמו, כדי לאפשר לצופים בבית לראות. האם לא נכון פה להתאפק עוד רגע? אני חושב שכן, אני חושב שאת יודעת את זה גם עמוק בפנים, וגם הקהל שלנו עם כל האהבה לכדורגל, חשוב לו יותר החיים עצמו, עצמם, חשוב לו יותר שאנשים יחזרו לעבוד, חשוב להם בסוף לא למלא פה את בתי החולים באנשים שלא היו צריכים להיות שם רק בגלל שהיינו רוצים מאוד לחדש את הכדורגל. צריך לחשוב על דרכים אחרות, לא בדרך של קהל במגרשים. צריך לחשוב על דרכים אחרות, זה נכון. וכפי שאמרתי, כמו שמחזירים את עולם התרבות לאט לאט וחושבים בכל העולם איך להחזיר אותו, ראינו שניסה, הבנתי איזשהו ניסיון קטן בצרפת להחזיר כמה אלפי אוהדים לתוך המגרשים. לא מדובר פה על להחזיר, כמו שאמרתי, אלפי אוהדים. מדובר פה על להחזיר כמות קטנה
בתוך כל יציאה. בכל מקרה, לספק את הצורך הזה שלנו כאוהדים, גם לצאת להתאוורר. אבל זה בדיוק לא לספק את הצורך, כי אם אנחנו עכשיו מדברים על 10,000 מנויים, שרק מתוכם 500 איש יוכלו לזכות ולהגיע... חברים, כמעט תם לנו הזמן, אני מתנצל, זה תמיד נראה קצר יותר ממה שזה נראה מבחוץ. אני אפנה ממש לכל אחד מכם שאלה אחרונה לסיום, ולאחר מכן אתן לכם גם לסכם. ומה אתם אומרים בבית? מי שכנע אתכם יותר עד עכשיו? אנחנו רוצים לראות את ההצבעות שלכם ואת התגובות שלכם. המשיכו להצביע ולהשפיע. ערן, אני רוצה בכל זאת לחזור אליך ולשאול, אולי בכל זאת היית מוכן לראות פתיחת קהל של משחקי כדורגל בצורה כזו או אחרת, כמו שיובל אומרת? תקשיב, אני אמנם אוהד כדורגל מושבע, וחשוב לי המשחק הזה, אבל אני עדיין לא רופא, אני עדיין לא פרופסור, אני לא מומחה לאפידמיולוגיה, ואני סומך על המומחים של משרד הבריאות במקרה הזה, שהם יודעים לעשות מה שצריך כדי לקטין את הסיכונים כמה שיותר. ואם המערכת כרגע היא חושבת שמשחקי כדורגל זה לא הדבר הראשון בתור שצריך להתעסק בו כדי להחזיר את המשק לשגרה, כדי לשמור על החיים של כולנו, אני חושב שאנחנו צריכים לנהוג באחריות, בבגרות, בתור קהל של כדורגל, להוכיח שאנחנו מסוגלים להסתכל בצורה רחבה יותר ולהתאפק עוד קצת. הבנתי אותך, ערן, תודה, מיד אני אשוב אליך. יובל, צריך לשכנע אותך ערן במה שהוא אמר? האמת שלא ממש, אני מתנצלת ערן. אוהדת מכבי, מה נעשה? אנחנו אינטליגנטים יותר בדרך כלל, לא אתם הוויטריסטים. אז את אומרת שאת בכל זאת עדיין בדעתך? אני אומרת שמשרד התרבות צריך לקחת את הכדורגל כחלק מעולם התרבות, כמקשה אחת, לחשוב על תו סגול מיוחד לכדורגל, כפי שהוא חושב על תיאטרון, כפי שהוא חושב על הופעות תרבות אחרות. כדורגל זה תרבות לכל דבר, צריך להסתכל ביחד על מתווה מסוים שיעזור, ובסופו של דבר מדובר פה גם על החזרה של אלפי עובדים, חזרה למקום העבודה שלהם. אוקיי, אז אני יודע שאולי טיפה תחזרי על חלק מהמסרים, אבל בכל זאת אני רוצה שתמשיכי עם 30 שניות אחרונות בהחלט, לסכם את עצמך מול הצופים בבית, בבקשה. תודה רבה. אז כפי שאמרתי, בעצם מדובר פה על החזרה מבוקרת במסגרת התו הסגול של עולם התרבות, כפי שרוצים להחזיר את כל עולם התרבות בצורה מסוימת לפעילות, כך הכדורגל צריך להיות חלק מעולם התרבות, כמקשה אחת. זה דבר ראשון. דבר שני, מדובר פה על החזרה של אלפי עובדים לשוק העבודה, סדרנים, מאבטחים, אנשים שמוכרים בעצם בקיוסקים בחוץ, אנשים, נהגי מוניות שאחרי זה יובילו אותנו בחזרה הביתה. מדובר פה על החזרה של הרבה אנשים לשוק העבודה, וצריך כמובן לשמור על ריחוק חברתי, תוך כדי ה... תודה רבה לכם. אבל ערן, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לפנות לצופים בבית, בבקשה. חברים, לא חשוב אם אתם ביתריסטים, מכביסטים, אוהדי הפועל, רחמנא ליצלן, בני יהודה, צפרירים, חולון, מה שזה לא יהיה. בסופו של דבר, אנחנו רוצים לראות את הקהל במגרשים, גם בשנה הבאה וגם בשנה שאחרי השנה הבאה, וחס וחלילה, אנחנו לא רוצים שצעד נמהר שאנחנו עושים היום ימנע מאיתנו להגיע לדבר הזה, יגרום לסבא שלנו, לנו, לילדים שלנו, לחלות חס וחלילה בנגיף הזה. אנחנו רוצים לשמור על החיים, ואנחנו יודעים להתאפק. אז יאללה, ביתו. תודה רבה לך, ערן. זהו, חברים, אנחנו סיימנו את האימות השלישי והאחרון שלנו כאן, בגן הפעמון בירושלים, ואנחנו מודים לכם שהייתם איתנו עד עכשיו, ואנחנו מזמינים לכם גם להמשיך ולכתוב לנו תגובות, איזה עוד אימותים הייתם אתם רוצים לראות. אנחנו נשוב אליכם כמובן עם התוכנית הבאה, ובינתיים להתראות.